למנהל מע"מ סמכות לפתוח תיק עוסק, אבל יש לו גם סמכות לסגור את תיק העוסק. אם הוא יחשוב שתיק העוסק הוא כיסוי לפעילות לא חוקית, הוא יסגור את תיק העסק. לפני כן הוא צריך לתת זכות טיעון ושימוע. זה מהלך שלוקח זמן. הוא עצמו צריך לעשות בדיקות מסוימות, וגם הנישום הוא פונה למייצג, קובע פגישה, אולי מערער לבית משפט, כל זה זמן. לעתים למנהל מע"מ אצה הדרך, והוא רוצה לסגור את העסק עוד קודם. הוא עושה תרגיל, הוא פונה למס הכנסה ובאמצעות מס הכנסה מבטל את אישור ניכוי המס במקור. ביטול אישור ניכוי מס במקור בהרבה מקרים למעשה מהווה מכת מוות לעסק. ולכן בסיטואציות שכאלה הוא צריך לפנות מהר לבית משפט בבקשה לסעד זמני. הפנייה לבית משפט היא צריכה לעשות בשום שכל, לבחון את הסיכויים, את השיקול של כל הנתונים. לפעמים עדיף אולי להגיע להבנות עם רשות מע"מ לפני שפונים, או תוך כדי הפנייה, והכל עניין של תלוי נסיבות. אבל התרופה מחוץ למערכת רשות המיסים היא רק דרך בית משפט.